עכשיו אני אעשה לכם סיור קטן ביישוב. זה הגן משחקים. צלם גברת, צלם. זה הגן משחקים, זה. פה זה במפר. יפה. איי! דן, תיזהר שם באמת. תיזהר. כאן זה המקום של המחזור. אנחנו יישוב אקולוגי וירוק. מה אתה חושב על השמות של הרחובות ביישוב? חרא דבר. בחור זהב, ראוי להרצה. ברך שמך לעד. זה בעצם הארמון של הר כמון. זה הבית הכי מובטח בכל משגב. אני אפילו שמעתי שאין בית יותר מובטח ממנו במדינה. התגנבתי לאוטו של דן. פה בעצם מעבירים את כל הדברים הכי סודיים של היישוב. תראה כמה הכל פה ירוק, אחי, אתה מבין? הכל פה ירוק. זה הכל, זה עתי חפירה. מה זה? מה אתם חושבים? זה לגופות. זה הכל פה לקבור, זה לבזבז אנשים. אתה מבין, גבר אחי? זה דלק, אחי, דלק. מה זה? זה כדי לשרוף את המתחרים בשוק. אתה מבין? זה לא צחוקים פה, אחי. אנחנו חיים ביישוב אכזרי. אנחנו מתחרים באמירים. לא קל, זה לא קל, גבר, לא קל. לא קל בכלל. מה אתה חושב על שמות הרחובות ביישוב? נראה לי מיוחדים, זה מתאים למקום, כזה מראה ומים, דברים יפים. זה גועל נפש, לפי דעתי. השמות של הרחובות לא מכבדים את המקום, באמת. מה זה רחוב המראה? מה זה? מה אנחנו ערבים? מה זה המראה? גועל נפש, באמת. גם אתה בושה עם החולצת תנועה שלך, גועל נפש, באמת. מה אתה חושב על זה שהביאו רכז מהתנועה? אושר. ועוד כזה רכז, ציפינו לרכזת, הגיע רכז לפי דעתי, הנוער העובד זה גועל נפש. הם חבורה של שמאלנים, מעבירים לילדים שלנו ערכים של שמאלנים, ושכל פה הערבים ישתלטו על היישוב שלנו, מה יגידו אז? מה יגידו אז על הנוער העובד, חולונים? מה זה? יש פה חומר בערימות. קבלו איך אני דופק לו הכל. מה את חושבת שדן מגדל בחממה שלו? מה הוא מגדל שם? כן, אני מאוד אוהבת. אני אישית גם מאוד אוהב את החממה של דן, במיוחד מה שיש בפנים. לעומת זאת? חשישת? כן. ידעתי! תפסתי את החלחף! תפסתי אותה! כשאני הייתי ילד, אחי, פה, אתה רואה? פה, כאן, שיחקנו כדורגל. באמת, עולה לי דמעות שאני רק חושב על זה, פה. אני לא אשכח את שיר הגל, הייתה באה ככה. שאלנו, לא! זה הורס את התחנה, אל תשחקו, זה הורס את התחנה. מה, הדבר שהכי שווה אותי? שיבו את הגדר הזאת. סתמה לנו את השער. אבל מה הדבר אחד שאי אפשר להאשים אותה? ירוקה. ירוק זה טוב. מי אתה חושב שהמועמד המוביל להחליף את עדנה בתפקיד? שאלה טובה. אבל אין לי תשובה, לא חושב שיש מישהו. זה בן אדם עם ערכים. הוא צריך להחליף את עדנה.
אתה אדם מדהים, תן לי חינוק, תן לי חינוק. כל הכבוד לך, באמת גם הבירה מעולה. כן? מדהימה! אינקרדיבול! כן? אינקרדיבול, טעמת? באמת, אינקרדיבול ביר.